כדי לנצח בתחרות. אז בנקישות צ'יק צ'ק שני המשטחים האופקיים הותקנו. העצים הונחו ולאחר מכן נלקחו חזרה לסודו. תומאס היה הראשון. הוא הלם ודחף את הדיזלים שהיו מאחוריו כשהם חובטים ומתנשפים. ואז נשמעה שריקה חזקה שגרמה לתומאס לקפוץ, והוא שמע את העצים נופלים בחבטה נוראה על המסילה. תאי בעירה תוססים! עצור, גורדון! תומאס נסע לאחור. בלי לשים לב הוא התגלגל על העץ שלו. דיזל נסע לאחור. בלי לשים לב הוא התגלגל על העץ שלו. מסילות אדירות! לכל הקטרים, ריסקנו את העצים שלנו. עכשיו לא יכולה להתקיים שום תחרות, וכל זה באשמתי. טאוג'ר האט, תחכה לנו. תומאס הניע את הבוכנות שלו. אתה צודק, דיזל. תתנשף לאחור, גורדון. צריך למהר. גורדון נהם. נו, בסדר. אז יחד הקטרים